אני רוצה שאת השאלות שלך תשאל את בורא עולם על הכיסא שיושב פה. תשאל אותו. למה קשה לי בזוגיות שלי? למה אשתי מקשה עליי את החיים? תשאל אותו! ותקשיב מה יש לו לענות לך. תקשיב מה יש לו לענות לך. תפסיק כל הזמן לספר לו שקשה לך. תפסיק כל הזמן להתלונן למה חסר לי. זה בסדר שאתה מתלונן, אתה מבקש עוד על העני או על הרסי. אבל בבקשה ממך, שיהיה לך דו-שיח פתוח עם בורא עולם. הוא אומר, הילד מתחיל לפקוד, קורא את השמיים. הוא פתאום מתחיל לשמוע קולות של בורא עולם באים אליו. שמעת פעם את בורא עולם עונה לך תשובות לשאלות שלך? מה תגיד? אני לא משוגע, אני לא שומע קולות. אתה לא צריך לשמוע קול. אתה צריך להבין בתובנה שלך את התשובה. למה מלכלכים עליי? למה מדברים? כל אחד ואחד לפי הבעיות שלו. למה לא התחתנתי? למה ביטלה לי שידוך הגברת? פגשתי עכשיו בחור שבחורה ביטלה לו חתונה. אתה יודע מה זה? בחור צעיר כבר מתחיל לפנטז על בית, להקים בית. הוא נפרד מהחברים שלו בישיבה. הוא מתחיל כבר, אתה יודע, להתחיל לבנות תהליך חדש. יש לך טייטל חדש, אתה חתן. הוא נכנס לטייטל חדש ופתאום הבחורה אומרת לו לא מתאים. סגרו אולם, סגרו הכל. זה משבר. זה משבר. הדרך הטובה ביותר לצאת מהמשבר הזה, זה להקשיב למי שהביא לך את המשבר הזה. אבא, למה הבאת לי משבר? אבא, תנחם אותי.